יש, רצים, זה הוק מספיק טוב. ברוכים הבאים לטקס פרסי האקדמיה של עזריאלי. יש! יעלו ויבואו הזוכים. שאלת השאלות המרובה ביותר לאדם למרחק. רינה מצליח. את רוצה לשאת נאום? אני רוצה לשאול. למה דווקא זה? היפה או היפה, שהוא גם אופה וגם הופעה. תומר, זה לא אתה. סתם בוא. תוריד את הקלפיים שלך ממנו. סטיילינג לדור העתיד. הוא, היא, אני יודע שזה יפתיע. אלינור, זאת. הסטודנטית או סטודנט המפתיעה. בת שי, מילים שלך. תודה. אין זמן, אתם רוצים פיפי? האדם שזרם הכי הרבה עם השטויות שלנו, איתי בצללי. תודה. השפלת אותי קשות. כשאני אגיד את הפרס אתם תזהו במה מדובר. הרשרוש האותנטי הולך ל... ברור שזה, לא? גברת גושן. בחירת הלוקיישן עם התאורה הטובה ביותר בכיתה. הולך ל... היא לא פה. מי שרוצה פרסים שיבוא.